סליחה רגע, מה זה הניגון הבא? מה זה הניגון הזה? לפני הרגע, חיליק, מה זה הניגון הזה? מה, שרים ברסלב, עצוב? הנה, פורים, ברסלב, מה זה, מה קורה פה? כידוע שבברסלב הדיכאון הוא גדול. אז גם הניגון הזה, ניגון לפורים, ניגון על הפסוק, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, זה בעצם הקריאה של חג הפורים שקוראים בתורה, משם הפסוק הזה לקוח, ובעצם אצל רבי נתן, בכתבים שלו, בליקוטי הלכות, רבי נתן, כל דרוש שהוא מדבר על חגים, הוא אומר את המשפט היפה הזה שמתחיל, ועניין זה נעשה בכל עת, בכל זמן, אצל כל אדם. אצל רבי נתן, פורים ותשעה באב קורה באותו יום, ויכול לקרוא גם בתוך 5 דקות. חג השבועות וחג הסוכות קורה כל יום. ובעצם מלחמת עמלק היא קורית כל יום. פורים זה עניין מיוחד בזמן, אבל כידוע שהעולם מתחלק לשנה, עולם שנה נפש, אז בעולם, באמת בזמן, יש חג פורים, אבל בנפש פורים קורית כל יום. יש בן אדם שנמצא בתשעה באב ואצלו פורים, יש מציאות כזאת, לא נרחיב בעניין. ולכן העניין של פורים מתחיל במחיית עמלק, והניגון הזה הוא בעצם התבוננות עמוקה בפנימיות על העמלק, שבעצם כמו שהרב דוד מנחם הזכיר, העמלק שנמצא בתוכנו. אנחנו תמיד אוהבים לזהות את העמלק מבחוץ, אבל העמלק הוא נמצא גם בפנים. והשיר פותח במילים ביידיש, מילה אחת ביידיש, ועכשיו ועכשיו ועכשיו, זה קורה עכשיו, אונדו אונדו אונדו. Undo, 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 vayavo amalek, vayilachem im Yisrael, vayavo amalek.